והשלמנו, איזה כיף. בואו נמשיך לדלג. כן. להיות גנן בכפר עזה זה להיות סמוך לטבע. בוקר טוב. בוקר טוב, מה שלומך אהובה? זה להיות סקרן. אני נמצא בצמתים של התפתחות של הילד, בצומת של התפתחות שפה, בצומת של התפתחות תנועה. שלום ילדים, בוקר טוב לכם. כאן איתכם גיורא אלמוג. אני עומד לספר לכם סיפור מקסים על עץ הצרות. שהייתי עם ים, עם הגדולה, בגן הילדים, הייתה בת 4.5. ופתאום היה צבע אדום. ואז היא אומרת לי את המשפט הבא, סבא, בוא תשב לידי, אנחנו נבהלים ביחד. וזה מה שראיתי אצל הנכדים שלי כל חיי. ועכשיו אני לא יודע מה איתם. אני לא יודע מה איתם. כמו שכולם יודעים, מיום שבת בבוקר, התחיל אחד הימים הכי שחורים בתולדות מדינת ישראל האהובה. היינו בחוץ לארץ בטיול של ותיקים, 33 ותיקים לטיול, כולם מכפר עזה. בבוקר בשבת, אני שומע בפלאפון של האישה שלי, צבע אדום, צבע אדום, צבע אדום, צבע אדום. ולתוך הסיטואציה הזאת, ב-8:20 בבוקר, אנחנו מתכתבים עם ים. הבת הגדולה היא תמיד הייתה עונה, ותמיד היא מנהלת את האירוע מתוך הבית. והיא אמרה, כולנו בממד ביחד. המשפחה עם שני בנים קטנים, בני 11 ו-8, וים שהיא בת 20 חיילת, ואגם בי"ב בת 17.5, וחן ונדב. גם חן וגם נדב הם מכירים מכיתה ז', הם בגיל 49 כמעט שניהם. הם בנו את הבית שלהם בצורה כזאת שהם אף פעם לא עוזבים את כפר עזה. הקשר עם כפר עזה היה מאוד מאוד קשה, כי כפר עזה הפך להיות שדה קרב. כפר עזה, יש מחבלים. אנחנו 4 שוטרים בפשוט. ועם הנכדה שלנו היינו מקושרים, הקשר האחרון עד 10. היא כתבה לנו שאנחנו מבקשים עזרה ויש רעש מסביבנו. ואז עבד הקשר איתם. קיבלנו הודעה היום למחרת שיש רק שתי גופות. אנחנו לא יודעים כלום. איפה עוד 4? לא יכול להיות שאין שם שני ילדים. איפה הם? אתם חייבים למצוא ולתת לנו תשובות. הנה עמרה מגיס שלי היקר. אני חרה בלבן. כמו כולנו, אבל זה... חרה בלבן. הופכים את כל המקום הזה לישיבה. מטורף, מטורף. ואין לנו דברים, ואין לנו ודאות לשום דבר. אנחנו לא יודע להגדיר, בסדר, מה אנחנו פה? כל הכבוד לך שבאת, כל הכבוד. ההורים שלה נהרגו במסעדת מקסים, נרצחו במסעדת מקסים. גם הבן שלי. שימי לב להקפדה, גם הבן של האסף וגם אח של המושיק. ואני נפצעתי, קשה מאוד. והיא נפצעה קשה מאוד. שלום חמוד איציק. אנחנו משפחה מאוד מאוד גדולה שמעורבת בחיי ארץ ישראל, גם בתחומי הביטחון, גם בתחומי ההתיישבות, חינוך כמובן שאחד מהם זה אני. בתחומי הביטחון יש לנו הרבה מאוד קצינים במשפחה, אחד מהם אולי המפורסם זה דורון אלמוג שהיה אלוף פיקוד הדרום. התקשרתי לדורון ואמרתי לו שיש לנו, יש לנו בעיה. המשפחה שלנו הם 6 אנשים בתוך הבית, והבית שלהם כל הזמן מופגז, והם צועקים לעזרה, ואף אחד לא מגיע לעזרה. וכל הזמן אנחנו מצלצלים כדי שיגשו לראות מה קרה להם. ואני מעביר את זה גם. ואני בטוח שיגיעו, שאומר, תהיה בסדר. אני יודע איך עובדים. אני יודע ש... צריכה להיות תגובה מהירה, זאת אומרת, זה בכלל לא נתפס.
בחלום הכי גרוע שלי, לא חשבתי שכוחות צהל יגיעו כל כך לאט. את שואלת, מה הקשר? אז הקשר זה סבא שלו וסבא שלי אחים. ויש לנו כל מיני שטויות שלנו שאנחנו... שלא נגיד את זה בטלוויזיה, כן. צוחקים. נכון, תמיד. ומנסים לתת לעולם שלנו קצת חיוך. ואני אומר קצת חיוך, כי שמה יושב אורן אלמוג, שנתעבר בפיגוע ממקסים. רק לפני כשבועיים זה היה, אז קרה ה-20. את יודעת, אנחנו מרגישים אחד את השני, אנחנו לא צריכים לדבר יותר מדי. ואני מרגיש שהוא בוכה, אני מרגיש שהוא כואב. אני איש של ילדים ואהבה. הוא הגנן, תראי, הוא הגנן, ג' ג' ג', כן, גיורא הגנן גמלאי, שהוא זה שכתב את נמת התנשמת, הייתה לו תוכנית רדיו לילדים, דורות של ילדים שהוא מגדל בגן, שהם בטראומה של הזקות וסירנות וצבע אדום וצבע ירוק ומרגמות וזה וזה וזה, וגיורא הוא זה שמרגיע אותם, מספר להם סיפורים שזה בלונים. עכשיו נתרווח לנו ונוכל להקשיב לסיפור. לפני הרבה הרבה שנים בארץ רחוקה יושבת איתי הנכדה שלי יא. מכניסים אותנו. דורון, עצוב לי כל כך, קשה כל כך. מה אני צריך לדבר איתך על עצב? כל חייך זה עצב אחד גדול, קיבין עם עצב. חבר'ה, בפנים, אינסייד. למטה או למעלה? רגע, ולביתך איך קוראים? חן. חן. אלמוג גולדשטיין. אין לנו מידע על כלום. אנחנו באנו כדי לדבר איתך ולדבר איתו ולדבר עם השכנים וכל מי שיש לו מידע, אנחנו מנסים לבנות איזשהו פאזל ולחפש ברשתות החברתיות ולחפש בכל זה כדי לנסות לבנות תמונה. אז אתה תיתן לי מידע ויכול להיות שבכלל מישהו מקיבוץ אחר, אני אדבר איתו ויתן לי מידע כי הוא שמע, כי הוא היה בקבוצת וואטסאפ עם הבת שלך או משהו כזה. הגיעו מישהו של כפר עזה. הוא נעמד בשער והוא אמר למישהו מהצבא, אתה נכנס לבית של נדב ואתה הולך לראות עם הגופה ששוכבת שם, יש לו אז לא קעקוע פרפר. ואז הוא חזר ואמר לו, יש געגוע, יש קעקוע פרפר? אז הוא אמר, זאת ים, הבת הגדולה של נדב וחן. שלום, אתה גיורא? כן. אלמוג, אני דוקטור יורם להב, אני פסיכולוג קליני. יש מצב שניפגש, נדבר קצת פה, דיברתי עם המלון, ויתנו לנו איזה חדר. רוצה שאני אקח לך את התיק? מתי הגעתם לפה? אתמול. טוב, קודם כל אני מודה לכם שהסכמתי בכלל להיפגש, כי אני לא ידעתי את מי אני אפגוש. אנחנו 56 שנה ביחד. הכרנו בצבא. לא, היה מלא שיער, עם בלורית. נכון, הייתי מלא שיער, עם בלורית. לראותו המתנפנפת. כן, בדיוק ככה. ונשארתי עם הכובע, שהמחשבות שלי לא הבלחו. תכף נדבר על זה. אם אתה רוצה... לא, זה בסדר. לשתף מה במחשבות, מה ב... אני כאילו אומרת, ימים יגידו. ברור לי שאנחנו לא חוזרים מחר לכפר עזה. ובא לך לפקוט, כל הזמן לפקוט. מצליחה לפקוט? כן. מצליחה לישון? כן. אני פשוט נופלת בערב, אי אפשר לעמוד בזה, ואני גם עם כדור ההרגעה. אני לא זקוק לכדור ההרגעה. אני בוכה המון. מה קורה עם הבת שלנו והבת שלה ושני הילדים הקטנים? לאן הם נלקחו? לא מצאו גופות, איפה הם? נשבו, נזרקו, לא יודעים. כלום, כלום, כלום. ועם זה אנחנו חיים. היית הדמות שבמצב מצוקה רוצים להתקרב אליהם. נכון, אין לי מה לעשות עכשיו, אני נמצא בחוסר אונים מוחלט. מוחלט וחוסר שליטה. זה כמו שזרקו את יונה מהספינה, והוא כבר לא היה בספינה, והוא לא היה בבטן הדגה, והוא מרחף לו בין שמיים לארץ. אלוהים יעזור לו, איפה אלוהים עוזר לי? איפה הוא? אני לא יודע. כרגע התפקיד בעיניי המרכזי זה קודם כל שכל אחד מכם ישמור על עצמו.
ולשמור אחד על השנייה, אחת על השני. חייבים. ועל... כן, היא מאוד מלטפת אותי שאני בוכה. תודה ענקית. ממש תודה. אופה, אז אני אעזר בך, בסדר? שנדע רק ימים טובים. יישר כוח. חמוד. כן. אתם עדיין אצל רונן? הם שרף, הבית שלכם שרוף? יאללה. הבית עומד על הרגליים, אבל כאילו כמו יעד מבוצר, הוא מנוקב מכל הכיוונים שלו. לא ברור כאילו מה, מה, מה הם רוצים, מה, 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 נגד מי נלחמו, נגד נדב? זהו, אז הבנתי. אז נדב היחידי שמזוהה כרגע ודאי. הבנתי. יאללה. טוב, רק לבכות, רק לבכות, גובו. רק לבכות. קיבלנו עכשיו הודעה מפיקוד העורף שנדב זוהה בוודאות. גוגו וורדה התקשרו אלינו, היו אצלם מפיקוד העורף, ואמרו להם שנדב זוהה בוודאות. אז הם הפכו להיות עכשיו בסטטוס אחר, הם הורים שכולים. אז הוא אומר לי, רק שאתם לא תהיו הורים שכולים. משתמש בקרם הזה, כי זה הקרם שהבת שלי הייתה משתמשת, והיא השאירה לנו המון כאלה לטיול. אז עכשיו זה הולך איתי. אורח מאוד מזכיר לי את הבת שלנו. בטח. אבל היו טיובות גדולות, הן נתנה לנו קטנות לטיול. שנוכל לשים את זה בתיקים שלנו. וזה יישאר איתנו. עכשיו אני מתלבט אם להשתמש בכל או להשאיר את זה טיפה, כדי שהריח שלה כל הזמן יהיה איתי. על החוף, על החוף, כך יום יום היא עומדה, וצופה וצופה על המים. ואגל מתגלגל, והקצף קוצף, והרשת לוחשת מטוב. וקורא שספינות אל החוף לא תשוב, כי כבדה הסופה על המים. אז נשות דייגים שוב תצן על החוף, ונוסות תפילתן. אל המים. ובינתיים הם לא שב. לא יודע. ופתאום השיר הזה עלה לי עכשיו בראש. כל כך מתאים למקום הזה.